לצוות של אוכמן, אני רוצה להגיד לכם שאני אוהבת אתכם ושאתם אחלה ועשר ומדהימים, ואני רוצה שתשמרו על עצמכם, כי זה מה זה חשוב, ואני אוהבת אתכם. זה לא חלום, עוד יבוא היום. יום לא חיכינו, 2000 שנה. המלחמה האחרונה, עוזבים את הבית, עוזבים את החברים, לובשים מדי זית והולכים לימים אחרים. מי ידע שכך יהיה, שבכמה לילות ללא אימה תהפוך מנער ותהיה לבחור מסתער קדימה. מי ידע שכך יהיה, שבכמה לילות ללא אימה תהפוך מנער ותהיה לבחור מסתער קדימה. שריצת אחריי וקדימה. מי ידע שכך יהיה, שבכמה לילות ללא אימה תקבל עליך תואר שכזה, שריצת אחריי וקדימה. נחזור אל החברים, נפשוט מדי זית ונחזור לימים כלפנים. מי ייתן וכך יהיה, שבכמה לילות ללא בית נלך לימים אחרים ונראה יונה עם עלה של זית. מי ייתן וכך יהיה, שבכמה לילות ללא בית צוות אוכמן, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, שיהיה לכם סיום מסלול מוצלח, עלו והצליחו, בריאות, עושר, אהבה ופרנסה טובה. תאכלו את העולם, כי חיים פעם אחת, פעם אחת. נשיקות, אוהב אתכם, איתכם בלב ובנשמה, באש ובמים. Do you think?
צוות אוכמן, המקסימים, הנהדרים, האמיצים, היפים, ההורסים, אני ממש אין לי מילים, אני רק רוצה להגיד לכם שאני מאוד גאה בכם, שכל הכבוד, תמשיכו ככה, סיימתם מסלול, זה מקסים, ושיהיה לכם בהצלחה בהמשך, שכל החלומות שלכם יתגשמו, אמן, ולי וליהודה יש שיר בשבילכם. אהבה והקדושה להוכמן. אהבה והקדושה להוכמן. אוכמן מסיירת גולני, תקשיבו טוב. שיהיה לכם בהצלחה, אל תפספסו, אם יש לכם איזה פספוס גזעי, שגם תצלמו אותו ותשלחו לנו אותו, כולנו נוכל לצחוק מצוות אוכמן, בלי פספוסים.